סופו של חורף. כתבה ריקי זקן. העצב יורד ושוקע למטה, ממש כמו הסתיו. דמעה מתייבשת וחולפת. ימים סוערים, הם חולפים. ביום גשום, מחפש חלק מהפאזל שהלך לאיבוד בקיץ. ואולי באי הזה מפוזרים כל החלקים החסרים של כל הפאזלים. הדרך להגיע לאי הזה חלקה מדי, ואולי, רק אולי, צריך לחכות לקיץ שהכל מפשיר ולא קר, והחלק החסר צף על הנהר. בחורף מטפסים על קירות, רק בחורף אפשר באות צלליות בעלתה, לרקוד ריקוד נהדר, מציירות ציורים אחרים. בחורף הפרחים צוחקים כאשר אני שר שירים לשמש. הקור שוקע, מתחבא, השלג הופך למפל מים, מפשיר לאיתו, גזעים מפשירים יחד איתו. גולם נשבר, הופך לפרפר, ודוב יוצא לגלות את השמש. דמעה מתייבשת. ימים סוערים, הם חולפים. וקיץ בפתח עושה כל אחד שמח.